אז מה קורה חברים? כאן ארי כהן בערוץ של אינדי יוטיוב, והיום אנחנו הולכים לבדוק משחק חדש שהורדתי ואני לא יודע מהו, וצריכים לבדוק אותו. אז בואו נתחיל. הנה, אתם בטח לא רואים את המשחק, אבל עכשיו המשחק שאני הולך ללחוץ עליו זה המשחק הזה. הנה, נכנסנו אליו. צריך להיות ככה או ככה. אני צריך שהוא יהיה ככה. זה גם יותר כיף. אז מה הקטע? אוקיי, חייב שהוא יהיה ככה. טוב, הם אומרים ללחוץ כאן, לפתוח חבילה. בחינם, תודה. חבילה מגניבה של פוקימון. נכון? אוקיי. מה לעשות סקיפ? צ'מנדר. איך קוראים? כן, זה צ'מנדר. וכלב צבעוני שלא שווה כלום. טוב, סקיפ. אוקיי. בסדר. אוקיי. טוב. כאן. צ'אריזרד. אוקיי. מה עושים? מה עושים לעזאזל? מה זה החרטא? עכשיו אני כאילו יכול. אופה. אני משיג פוקימון. צריך לו קלף, איך קוראים לו? קריוקל סטאר. לא יודע איך קוראים לו. טוב, כמה כסף הוא שווה? וואי, $220 שקל. אוקיי, הוא מסוג קרח. לפי מה שכתוב כאן אייס. 120 פרוסט ו200 אבלן כך או כך, לא יודע. טוב, אני לא כזה יודע אנגלית, כן? אני לא ילד אומייגאד, אני שונא פרסומות. למה יש פרסומות? מישהו יכול להסביר לי? טוב. אומרים ללחוץ כאן, בסל, ולמכור אותו. למה זה למכור אותו? הוא לא קלף טוב. תודה על הכסף. טוב, הגיע הזמן לפתוח קלף. נכון, כאן. טוב, הגיע הזמן לפתוח. זה עולה 200? לאט לאט מעלים בחבילות. הבנתי. טוב. אוקיי, הפוקימון. אוקיי, ככה. שחור. מה? וככה זה הולך להיות המשחק. כפול. יאללה. אומייגאד. מה זה היה? טוב. יש לנו את צ'מנדר, בלזרד, לא, טוב, יש לנו את זה. טוב, מה נבחר? זה או זה? הוא מסוג אש, על מה אני חושב? זה או זה? הוא מסוג אש, על מה אני חושב? טוב, כמה כסף הוא שווה? 197, זהו? מונה, הוא גרוע. תסתכלו 1540. טוב, נורמל. מה זה הפאקינג הכוח הזה? זה בין הפוקימונים הכי גרועים שאני מכיר. אפילו לגויים. Now I'm playing the final match, but I'm stuck in this free kick. זה יותר מהר, יותר. אוקיי. אני לא למכור אותו בינתיים. יאללה, קונים את החבילה. בום. אוקיי, זה פוקימון מסוג אס. כחול. מים, של המים כזה. שחור. אוקיי, אדום. וכזה.
טוב, בואו ניצור אותו ונמכור אותו. הוא נראה לי פוקימון טוב. נשים לו את זה ככה. וואי, זה נראה לי הולך להיות טוב. זה נראה לי הולך להיות נדיר. יאללה. כמה כסף! יואו! כמה כסף! 664! יואו! אומייגאד! כמה כסף! טוב, יאללה, מוכרים את סטיים כי אין לנו כסף. רגע, יש לי במצלמה. חכו שנייה, אני עוצר את חברים. מסתבר שיש לי איזה בעיה קטנטון בטלפון, אז החלק הבא יצא, אם תרצו שזה יהיה סדרה. גם אם לא תרצו, נעשה את זה, כי זה כיף לעשות סדרות. וגם, הולך להיות פלייליסט של זה, אז תהיו מוכנים לפרק הבא. יאללה, ביי.